מה זה וידוי, מה זה חרטה ומה זה קבלה לעתיד. כשאדם חוזר בתשובה, יש שלושה חלקים בחזרה בתשובה. שלושה חלקים. אחד זה וידוי, השני זה חרטה, והשלישי זה קבלה לעתיד. תראו אחים יקרים ואהובים שלי. וידוי, חרטה, קבלה לעתיד. שלושה דברים שאדם צריך לעשות כשהוא חוזר בתשובה. וידוי, חרטה, קבלה לעתיד. ולא משנה איזה עבירה הוא עבר, גם כשאדם גזל ומחזיר את הגזלה, הוא עדיין צריך לעשות וידוי כלפי הקדוש ברוך הוא. כי הוא עבר על ציווי השם יתברך. וידוי, חטאתי, עוויתי, פשעתי לפניך. קודם כל, הוא מודה ועוזב ירוחם. תודה בעבירה שלא היית בסדר. יש אנשים מרוב גאווה, הם לא מסוגלים להגיד חטאתי. אומר, מה, אני בן אדם טוב, אני צדיק, אני בזה, אני בסדר, אני ככה, אני ככה. תגיד, טעיתי, אחי, מה קרה? תגיד, טעיתי. זה גדולה של בן אדם לומר, טעיתי. כשאתה אומר, חטאתי, עוויתי, פשעתי לפניך, השם אלוהי, אתה בעצם, אתה משפיל את עצמך כלפי הקדוש ברוך הוא, ואתה מבקש סליחה, אתה מרים את עצמך כי אתה באמת מודה על האמת. חטאתי, עוויתי, פשעתי לפניך. אתה מודה על האמת. זה שלב ראשון בתשובה שאדם חייב לעשות שהוא חוזר בתשובה, זה וידוי. מה זה וידוי? לפרט את החטא. לפרט את החטא, הכוונה היא להגיד, ריבונו של עולם, אכלתי חס ושלום אוכל אסור. אכלתי מאכלות אסורות. גילחתי בתער חס ושלום. נגעתי באישה אסורה. נפלתי באינטרנט חס ושלום. אדם שנופל באינטרנט, מסתכל על תמונות אסורות, תמונות לא יפות. עבירה חמורה מאוד. כתוב בתורה, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אז בן אדם כזה שנפל באינטרנט השנה, והוא רוצה לעשות תשובה, הוא רוצה למחוק את העבירה הזאת, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, חטאתי, עוויתי, פשעתי, אני מצטער, עברתי על לא תטורו אחרי לבבכם, הסתכלתי על, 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 על נשים לא צנועות באינטרנט, או במציאות. הוא הלך למקומות שהם לא צנועים, והסתכל שם על נשים לא צנועות, אז הוא אומר, חטאתי, עוויתי, פשעתי לפניך, ריבונו של עולם, אני מבקש ממך סליחה. ואני מתחרט על זה. בושתי וניחמתי במעשיי, כמו שכותב הרמב״ם. מה זה בושתי וניחמתי במעשיי? אני מתחרט על זה חרטה גמורה. אתם יודעים מה זה חרטה, אחים יקרים? מה זה רגש של חרטה? רגש של חרטה, פגעתי באבא שבשמיים. שבוע שעבר דיברתי איתכם, אחים יקרים שלי, לחזור בתשובה מאהבה. מאהבה. מי שחוזר בתשובה מאהבה, ונותיו נהפכים לו לזכויות. הוא נהיה צדיק גמור ברגע אחד. כשאני בא לקדוש ברוך הוא ואני יודע שחטאתי לו, כל כך הרבה הוא נתן לך. כל כך הרבה בורא עולם נותן לנו בלי הפסקה. בוקר, צהריים וערב, אנחנו כל כך הרבה חייבים לקדוש ברוך הוא, השתבח שמו לעד, על הילדים שיש לנו במתנה, על החיים שיש לנו במתנה, על החברים שיש לנו. אתה יודע איזה מתנה זה חברים? איזה כיף שיש לך חברים. איזה כיף שיש לך אנשים טובים סביבך. שיש לך אחים, שיש לך אחיות, שאוהבים אותך, דואגים לך. ברוך השם, השתבח שמו לעד. עשינו חג בכזאת שמחה, בכזה כיף. כל שנייה ושנייה הקדוש ברוך הוא נותן לך, ואתה הולך ועובר עבירה ופוגע בו. ואתה מחזיר לו חס ושלום בכפיות טובה ופוגע בו בחזרה. זה נקרא תשובה מאהבה. שאתה מרגיש כפוי טובה כלפי הקדוש ברוך הוא, אני אוהב אותך ריבונו של עולם, אני טעיתי, שפגעתי בך. אדם חייב להתחרט על האבון שהוא עבר. אדם שאומר, וואלה, אני פעם הייתי בחילוני, איזה כיף היה, הייתי עם גויות, הייתי עם זה. הוא לא מתחרט על האבונות שלו. התשובה שלו לא מקובלת. צריך להתחרט על האבון שלו. פגעת בבורא עולם. פגעת בקדושה שלך. אתה בן אדם קדוש. אתה יהודי, אתה קדוש. ואסור לך לעשות דברים כאלה. ברגע שבן אדם קדוש, בא ובן אדם מתחרט לקדוש ברוך הוא, השתבח שמו לעד, הרי הוא בדרך להיות בעל תשובה אמיתי. כשאתה מתחרט על העבירה שעברת, אתה מבקש סליחה מהקדוש ברוך הוא, ואתה מתחרט על העבירה שעברת, וואי, השתבח שמו לעד, עכשיו נשאר עוד חלק אחד. וזה קבלה לעתיד, עזיבת החטא. מה זה קבלה לעתיד? אתה חייב, חייב, חייב לקבל בעזרת השם שפעם הבאה, אתה לא עושה את זה, ואתה חס ושלום לא, חוזר, לא שב לכסלה. כלומר, חלק חשוב ביותר, חלק חשוב ביותר במהלך התשובה, זה שאתה מקבל על עצמך שמכאן ולהבא אתה לא עושה את זה יותר. מה זה, למשל, אדם שהוא גנב, שהוא מבקש סליחה מהקדוש ברוך הוא. הוא צריך לבקש מחילה מהקדוש ברוך הוא, להגיד לו סליחה ריבונו של עולם, ולא אשוב לכסלה, אני לא אשוב לגנוב עוד פעם. תשובה, מה זה תשובה? בן אדם שרוצה לחזור בתשובה, קודם כל וידוי. אנא השם, חטאתי, עוויתי, פשעתי לפניך,
פגמתי, עשיתי כך וכך. זה וידוי. חרטה, אני מתחרט על מה שעשיתי, וקבלה לעתיד, אני מקבל על עצמי מכאן ולבא, שבעזרת השם יתברך, אני לא ישוב לכסלה, ולא יעשה את הדבר הזה. זה הכי חשוב מכל השלבים השניים. עזיבת החטא, כלומר, אני לא שם יותר. אני לא אעשה את זה יותר, אני לא אגע בזה יותר, אני אתרחק מזה יותר, כדי שלא יעשה שום דבר רע, ולא יפגם בך, ולא יפגום בך, חס ושלום. אחים יקרים, זו ההזדמנות שלי לבקש מחילה, מכל הצופים גם שרואים אותי עכשיו. אם פגעתי במישהו, חס ושלום, באיזושהי בדיחה לא במקום, באיזושהי מילה לא במקום, באמת שלא הייתה לי כוונה לפגוע באף אחד, אני מבקש שתגידו שאתם מוכלים, והשם יתברך בעזרת השם יזכה אותנו בחתימה טובה, בשורות טובות.